שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לפרק את אחד המצבים הכי נפוצים וגם הכי חזקים שיש בברידג'. מה עושים כשהשותף פותח בהכרזה של One No Trump? זו הכרזה שפותחת עולם שלם של אפשרויות, וההבנה שלה היא פשוט המפתח ששותפות מנצחת. וזה, אתם יודעים, זה ממש לב העניין של כל ההסבר הזה. ברגע שנשמעת הכרזת One No Trump, יש היפוך תפקידים. הפותח בעצם תיאר את היד שלו בצורה הכי מדויקת שאפשר, ועכשיו המשיב הוא זה שלוקח את העגל לידיים ומנווט את השותפות לחוזה הסופי. אוקיי, אז בואו נצלול פנימה. כדי להבין איך להגיב, חייבים קודם כל להבין עד כמה פתיחת One No Trump היא הכרזה מיוחדת, ממש מלאת מידע. למעשה אפשר להגיד שזאת ההכרזה הכי אינפורמטיבית שיש בכל המשחק. אז הנקודה המכרעת היא זו. One and Trump זו הכרזת גבול. מה זה אומר? זה אומר שהיא מגבילה את היד של הפותח לטווח מאוד מאוד צר של 15 עד 17 נקודות, וחשוב לא פחות, היא מבטיחה יד מאוזנת. אין פה ניחושים, אין פה בערך. הפותח מוסר מידע מדויק, כמעט כמו להציג תעודת זהות של היד שלו. ומה זו בעצם יד מאוזנת? ובכן, הפותח מבטח שאין לו סדרות קצרות באופן קיצוני. כלומר, אין לו חוסר בסדרה, אין לו קלף יחיד, ולכל היותר יש לו סדרה אחת עם שני קלפים בלבד. הצורות הנפוצות הן אלו שאנחנו רואים פה, 4-3-3-3, 4-4-3-2 או 5-3-3-2. הידיעה הזאת היא קריטית עבור הקפטן, כלומר עבור המשיב. בגלל כל המידע המדויק הזה, הכוח פשוט עובר צד. הפותח סיים את התפקיד העיקרי שלו, הוא תיאר את היד. עכשיו הכדור, או יותר נכון האגה של הספינה, עובר במלואו לידיים של המשיב. תחשבו על פתיחת One No Trump כמו על צפירת הזעה של כבאית. היא מפעילה מערכת התראה מיוחדת. מהרגע הזה, כל הכרזה בגובה 2 היא לא מה שהיא נראית. היא קוד מלאכותי. ההכרזה של 2 יהלום לא אומרת שיש לנו יהלומים, ו2 תלתן לא אומר שיש לנו תלתנים. נכנסנו לעולם שלם של קודים סודיים בין שותפים. וזו היא המהות. כמשיבים, אנחנו מחזיקים את המפה, שזו היד שלנו, ויודעים בדיוק מה סוג הספינה, שזו היד של הפותח. האחריות להגיע לנמל הנכון, כלומר לחוזה הטוב ביותר, מוטלת כולה על המשיב. אז מה הפעולה הראשונה שכל קפטן מבצע? הערכת מצב. המשיב מסתכל על היד שלו ומחלק אותה לאחת משלוש קטגוריות כוח מאוד פשוטות, והקטגוריות האלה הן שיקבעו את המטלה של השותפות כולה. רק לפני שנראה את הרמות, חשוב לזכור מה המטרה העיקרית בברידג', להגיע למשחק מלא. בדרך כלל זה דורש כוח משולב של 25 נקודות או יותר. זהו מספר הקסם, הוא זה שמנחה את כל ההחלטות של הקפטן. והנה החלוקה, תראו כמה שזה פשוט. עם 0 עד 7 נקודות, היד חלשה, והמטרה היא לעצור בחוזה חלקי ונמוך כמה שיותר מהר. עם 8 או 9 נקודות, זו כבר יד מזמינה. נזמין את הפותח למשחק מלא, והוא יחליט לפי הכוח שלו אם לקבל. ועם 10 נקודות או יותר, אין שאלה בכלל. זאת יד שמחייבת להגיע למשחק מלא. המשיב לוקח פיקוד ומכריז עד שהם מגיעים לשם. יופי. אז אחרי שערכנו את הכוח, מגיעה המשימה השנייה, למצוא את החוזה הטוב ביותר. ובברידג' חוזה בסדרת מייג'ור, הארט או ספייד, כשיש התאמה של 8 קלפים, הוא כמעט תמיד עדיף על חוזה בנו טראמפ. אז עכשיו נשתמש בכלים מיוחדים כדי לחפש את ההתאמה הזאת. אז המשימה ברורה, אנחנו מחפשים את התאמת הזהב הזאת של 8 קלפים בהארט או בספייד. וכדי לעשות את זה ביעילות, למשיב יש 2 קודים סודיים, 2 קונבנציות מרכזיות שמאפשרות לו בעצם לתשאל את הפותח. בואו נפרק את זה רגע. טרנספר ג'קובי משמש כשיש לנו 5 קלפים או יותר בסדרת מייג'ור, וזה בעצם סוג של פקודה לפותח. סטיימן, לעומת זאת, משמש כשיש לנו 4 קלפים במייג'ור, וזו בעצם שאלה. שימו לב להבדל הקריטי בנקודות. טרנספר אפשר לעשות גם עם 0 נקודות, אבל סטיימן דורש יד מזמינה של 8 נקודות לפחות. אז בואו נתמקד בג'קובי, הכלי לחמישיות במייג'ר. התהליך פה הוא די מכני, ממש כמו לתק פקודה ישירה. זה הולך ככה, צעד אחר צעד. אם יש 5 הארטים או יותר, מכריזים 2 יהלום. אם יש 5 ספיידים, מכריזים 2 הארט. כן מכריזים את הסדרה שמתחת. ואז מה? הפותח פשוט מציית, הוא חייב כמעט כמו רובוט, להכריז את הסדרה שביקשנו. ואז הכדור חוזר למשיב, ובהכרזה השנייה שלו הוא מראה את הכוח האמיתי של היד שלו. ומה לגבי סטיימן? טוב, אם ג'קובי הוא פקודה, סטיימן הוא יותר שיחה של שאלות ותשובות. זה הקוד ששואל ערביות במייג'ור. המשיב מכריז 2 תלתן, וזו בעצם השאלה
שותף, יש לך 4 קלפים בהארט או בספייד. עכשיו הפותח חייב לענות באחד משלושה קודים. אם הוא עונה 2 יהלום, התשובה היא לא, אין לי. אם הוא עונה 2 הארט, זה כן, יש לי 4 הארטים, ואם הוא מכריז 2 ספייד, התשובה היא כן, יש לי 4 ספיידים, אבל אין לי 4 הארטים. ברגע שהתשובה הזאת מגיעה, הקפטן יודע אם יש התאמה ויכול להמשיך לנווט משם. עד עכשיו דיברנו על חוקים ברורים, על מבנים מדויקים, אבל ברידג' בשיא שלו הוא משחק של שיקול דעת, לא רק של ציות עיוור לחוקים. וזה, חברים, מוביל אותנו לחלק הכי מעניין. אז האם החוקים האלה, כמו ההבטחה ליד מאוזנת בפתיחת One No Trump, הם קדושים? האם שחקנים מומחים תמיד, אבל תמיד, הולכים לפי הספר? התשובה, אני מניח שלא תהיו מופתעים, היא לא. והציטוט הזה הוא פשוט מסכם הכל. לדעת הכללים זה הבסיס, זה ברור. אבל להבין מתי החריגה מהכלל תתאר את היד בצורה טובה יותר, זאת כבר אמנות. והנה לכם דוגמה קלאסית. על פניו אסור לפתוח One No Trump עם יחידון, אבל מומחים לפעמים יפרו את הכלל הזה, רק בתנאים מאוד ספציפיים. למשל, כשהיחידון הוא כיבוד גבוה, אס או מלך, כשהנקודות מדויקות בטווח, והכי חשוב, כשכל פתיחה אחרת פשוט תסבך את המכרז בהמשך. זה בעצם שקר קטן ומחושב בהתחלה, שמונע אי-הבנה גדולה הרבה יותר בהמשך הדרך. וזה משאיר אותנו עם שאלה למחשבה. פתיחת One No Trump והתגובות אליה הן מערכת מובנית להפליא. כן. אבל בסופו של דבר, המטרה היא לא לציית לחוקים, אלא לנהל את השיחה הכי טובה והכי מדויקת עם השותף, כדי להגיע יחד למקום הטוב ביותר. תודה שהצטרפתם.